אבל לא פול גז, לאט. לאט. מה, אתה גנוב? איזה עומק! הלך לי הטלפון. יואו, כל הטלפון. זה תנועה בין כלי לכלי, זה כן. רגע, רגע. ואני צריך עוד כלי. תודה, משה. שניים, לא אחד מספיק, אחד מספיק. שקט, דחוף, בוא, טוב. אין לו מה לנהל. רגע, זה לא בריא גם בשבילך. המנוע שלך בתוך המים, עזוב את הטלפון, תרוך אותו בפנים. אמרתי, אתה הלך לי הטלפון. אבל נראה, מה אתה חשוב? הטלפון או המנוע? אני מוכר אותו עוד שבועיים אם אתה רוצה. נו, מה יהיה? לא כדאי להוציא אותם מהכנרת? שנייה, אני אולי אוציא אותך גם. אני אתחבר אליך, אני הולך להכין רצועה. רגע, רגע. רגע, תשים לי אותך. לא, תגיע. וואי, אתה יודע איזה קשה זה עכשיו עם כל המים שבפנים? סחוב אותו? יאללה, אבנר. נו, מה יהיה? למה אתם מתעכבים? ואני אהיה בפנים? אולי כדאי שהם יסחו. ואני אהיה בפנים? אולי כדאי שהם יסחו. שור! סע, אבנר, אבנר, סע! משה צלם. סע קדימה, אבנר! לאט לאט. והם התהפכו למים. רגע! עצור! אורן, כנס פנימה אתה, אורן. אורן, כנס אתה, תכוון את ההגה. עושה מגדלתות חדשות, חבל עליהם. סע, אבנר, סע. אבנר. אבל שניהם היו יורדים, זה היה אמור את המשקל. דרום החוץ. אבנר, תסתכל לשם. אבנר, תסתכל לשם. סע. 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 לא. שים בלו. לא. אתה בלו? וואלה, תסתכל שם. רגע. אורן, תן חיוך. סע. עוד אחורה, תמשוך עוד. רגע, תן למים לרדת, רגע. בוא מרגל למטה, אורן.